אולקו זה למעשה פצע בקיבה ובתריסריון, שברוב המקרים נגרם על ידי חיידק שנקרא הליקובקטר. יש לזכור שהליקובקטר זה ממצא מאוד שכיח בקיבה של בני אדם. בחלק מהמקרים הוא באמת יכול לגרום לבעיה כגון כיף או כאבי בטן. אנחנו לא מחפשים את החיידק בכל האנשים באופן יזום, אבל אנשים שיש להם כאב בטן עליונה בהכרח צריכים להיבדק, וכאן תלוי מה המצב הספציפי של כל חולה וחולה. למשל, אם יש לנו אדם צעיר מתחת לגיל 40 שיש לו כאב בטן, אבל אין לו מה שאנחנו קוראים לזה תסמינים מדאיגים, אז אנחנו יכולים להסתפק בבדיקת החיידק על ידי תבחין נשיפה, ואם הוא חיובי אז לטפל בחיידק. לעומת זאת, אנשים יותר מבוגרים או אנשים שיש להם תסמינים מדאיגים במרכאות, כגון ירידה במשקל, חוסר דם, הקאה, אנחנו לא מסתפקים בבדיקת החיידק עצמו, אלא אנחנו מפנים אותם לבדיקה שנקרא בדיקה אנדוסקופית. זו בדיקה של קיבה ותריסריון על ידי צינור וידאו שנכנס דרך הפה כשהחולה ישן, ואז אנחנו בודקים מה גרם לכאב בטן, האם זה עדיין כיף או הליקובקטר, או אולי יש סיבה אחרת, לעתים יותר רצינית, והטיפול והמעקב אחרי החולה יהיה בהתאם לממצאים. לסיכום, לכאב בטן יש הרבה סיבות. בכל מקרה צריך לפנות לייעוץ גסטרואנטרולוג על מנת לקבוע האם יש צורך בבדיקת חיידק הליקובקטר, בבדיקה אנדוסקופית יותר מעמיקה או בבדיקות נוספות לפי המצב.